חלם כמו אבא להיות לוחם ימי, עבר בהצלחה את הגיבוש. ובטירונות הוא קיבל מצטיין גדודי, סיים בהצלחה גם את הקורס. הוא נכנס ליד בשערי הפח, בדרך לכוון היה קצת מדוכדך, הוא לא הבין איך הדברים עובדים פה. מכל המדורים נהיה קצת מבולבל, בבישחרתו מרגיש די מסובל, ואז חבר מהספינה הסביר לו שזה סטיל פה. בצפיפות גדולה כולנו ישנים פה, כולם עובדים, אוכלים, זוקפים ומבשלים פה, ולא תראו אותנו לשנייה נחים פה. זה סטיל פה, מהבוקר מגרזים ומנקים פה, כולם בוכים, צוחקים, לומדים וגם שרים פה. סטיל זה משפחה, כולם אחים פה. יוצאים לים מוקדם עכשיו, כולם מטלטלים פה, בשקם שוב נגמר הכל, נשאר כבר באוטוריטוס. כבר שלושה ימים בים ועוד מטלטלים פה, בשקם גם נגמר. סיימתי עם הדרגר, יש לי ארון בחדר, מגיע לי חשבון, המפקד מוציא את החבר, הולך לבית הספר עם דרגה ועם סיכה גם, לא מעלה תמונה לסטורי כי זה במבם במ. אני הולך בבד ומרגיש שאני גבר, אצלי הכל טודו טודו בום, הכל בסדר. רואה את הבן שלי יושב שם בפיננה, ויד ביד חוזר איתו אל הפיננה. מסביר לו, מסביר לו, אין פרים עובדים פה, מתי כולם קמים ואיפה ישנים פה. אצלו זה לא בטבע, לקום כל יום בשבע, ולמה כולם נלחצים שיש פה רבע. הוא שוב שואל איך אפשר להתרגל, אז אני עוצר הכל ומהתחלה מסביר לו שזה סטיל פה. בצפיפות גדולה כולנו ישנים פה, כולם עובדים, אוכלים, זוקפים ומבשלים פה, ולא תראו אותנו לשנייה נחים פה. זה סטיל פה, מהבוקר מגרזים ומנקים פה, כולם בוכים, צוחקים, לומדים וגם שרים פה. סטיל זה משפחה, כולם אחים פה. יוצאים לים מוקדם עכשיו, כולם מטלטלים פה, בשקם שוב נגמר הקולה, נשאר רק במבעות אוריטו. כבר שלושה ימים בים ועוד מטלטלים פה, בשקם גם נגמר הפנטה, נשבר לי כבר מהאוריטו. זה סטיל פה.